my language, yes. אני מסביר לך שתלמד. אז אומרים את הזרת של רגל שמאל. כאילו, אתה אומר, זה לא משתמשים. זה פחות מחויב. עכשיו, אם נגיד יורידו לך את הזרת הזאת או את הזרת של רגל שמאל, מה תיחב, מה יחב לך יותר? של היד, כי זה יותר שימושי, אתה משתמש ביותר, נכון? זאת אומרת, זה הכל ביחס לאפשרי ולמחויב. נגיד, אם מורידים את היד, או מורידים את הראש, מה כואב יותר? עיניים, נגיד, עיניים, כי זה יותר מחויב. זאת אומרת, זה הכל לפי סקאלה של אפשרי ומחויב. עכשיו, שימו לב שבקצה האחרון יש לנו את הכי אפשרי, ובקצה הראשון, באחדות יש לנו את הכי מחויב. עכשיו... ככה לגוף גם עובדים. יש מחקר וחשיבויות. נכון, נכון, וגם הגוף שמכבה את המערכת, אז הוא הולך למחויב עכשיו. לא, זאת אומרת, אם זה יהיה מחויבים, מעלה פנימי וזה, כן, כן, ככה עובד, אלה אם כן יש לו אילוצים, ואיזה יש לו משהו שחוסם אותו, אז הוא הולך למחויב הכי חזק בתוך מה שהוא עובד. המוח כאילו מתאבד. ככה עובד כל ארגון, ככה עובד כל דבר. מה שאני בעצם בא לומר, אם אתה רוצה להגיע לתהליך של שחרור, או שלפחות תוכל להשתחרר אם תרצה, אז התהליך הוא על ידי שאתה ביום יום מתרגל את הנושא של המחויב האפשרי, שכל דבר שקורה לך, אתה שואל, מחויב שזה יקרה? אפשרי שזה יקרה. כשאתה רוצה משהו, מחויב שאני ארצה את זה, או אפשרי שאני ארצה את זה? זה עובד טוב. רגע, אתה מבין? עכשיו, התרגול הזה, התרגול הזה שאתה ביום יום מתרגל כל דבר שאני רוצה, אני מחויב שאני ארצה אותו, או אפשרי שאני ארצה אותו? נגיד שיש לך מחשבה בראש, מחויב שזה ככה, או אפשרי שזה ככה? נגיד שמישהו אמר משהו, ואתה מבין אותו. תכף יש דלת. עונש. לא, זה לא עונש, יש אופציה נוספת. עכשיו תסתכל. נגיד שאתה, מישהו אומר משהו, ואתה מבין. אתה שואל את עצמך, האם הפירוש הזה שאני מבין אותו, האם הפירוש הזה מחויב או אפשרי? אם יש לך אמונות בתוכך, האם האמונות האלה מחויבות או אפשריות? אתה מבין מה אני מתכוון? עכשיו, התהליך הזה של מחויב אפשרי, מחויב אפשרי, מחויב אפשרי, עוזר לך להתמקד במחויב. או באפשרי, לפי מה שאתה רוצה. תבין? זה התהליך, זה התרגולת היומיומית. נגיד שאתה קם הבוקר לעבודה. אבל זה לא יעבור לי בסוף. אני אגר עד שאני מחויב. אבל במחויב השתחררת לגמרי. ואז אני אמות. תמות? כן, כי אז לא אכפת לי לכלום. ואם לא תגיע למחויב, לא תמות. תבין מה אני אומר? זה אותו דבר. אבל יותר מהר. מה זה משנה? לא, אבל השאלה היא מי אתה מזדהה. תקשיב, אם היית מזדהה עם הנשמה, מה אכפת לך שהגוף ימות יותר מהר? אתה מחר מחליף גוף חדש. מה אכפת לך? אני אתן לך דוגמה, נגיד שאתה יש לך 100,000 כלי רכב. אין סוף. אכפת לך שהכלי רכב ייהרס יותר מהר? שיהרס יותר מהר, וואלה, זו הזדמנות טובה להחליף לרכב הבא. נכון? השאלה היא מי אתה מזדהה. אם אתה מזדהה עם הרכב, אתה אומר לו, אני לא רוצה שהוא יזרק לגרוטאות. אבל אם אתה מזדהה עם הבעל החברה של הרכבים, מה אכפת לי? יותר כיף, יאללה, שיגמר, בוא נעשה רכב חדש. תלוי במשהו, מי אתה מזדהה. אם אתה בראשון, בכלל לא אכפת לך מה קורה פה. ואם אתה בכולם, אז יש לך את המילונים. ומי מחליט איפה תהיה, איך אתה מתרגל את היכולת לעבור מפה לשם, התרגולת, איך אתה מפתח את היכולת לנווט בין כל הדברים, דרך המחויב והאפשרי. יש קשר בין הדרגות האלה ובין הבעתם? קשר ביניהם? כן, כן, אני מסביר לך, זה הכי אפשרי, זה הכי מחויב. קשר, ממש קשר ישיר ביניהם. מה זה בעל קשר ישיר? אני ממלא דרגה מסוימת. כן, כן, יש קשר, יש קשר. אם בן אדם לא מסוגל, אם בן אדם נגיד מזדהה עם הרכוש שלו, אז לא יכול להיות שהוא ישתחרר מזדהות עם התודעה שלו. כי התודעה היא יותר מחויבת מהרכוש. אוקיי. כאילו, אם לא הצלחת להשתחרר מהנמוך, איך תשתחרר מהיותר מחויב? ואם הצלחת להשתחרר, אם אתה אפילו לא מזדהה עם התודעה של עצמך, אם אפילו שכשאתה רוצה משהו לא אכפת לך, אז מה אכפת לך מה קרה בצד השני של הגלובוס? לרכוש שלך, אתה מבין? כאילו זה, אתה כבר רציתי לשאול. אבל עדיין, אם אני אגיד, מאוד מאוד רוצה משהו, ואני מבינה שהרצון הזה הוא לא מחויב, אני מבינה שאני יכולה גם לרצות את זה או לא לרצות את זה. אם את מבינה שהוא לא מחויב, אז את חובה אותו אחרת. אבל עדיין, ככל שאת יותר חובה של מחויבה. אני חובה גם, יש ימים שאני כן נגיד רוצה את המשהו מסוים הזה, ויש ימים שאני לא רוצה את המשהו מסוים הזה. עכשיו, אני לא כל כך שולטת בזה, אם אני כן רוצה או לא יוצא. נכון. אבל עדיין, זה... אז משהו, אני מסביר לך. בסופו של דבר, מי מחליט? ההבנה. ההבנה משנה את החוויה. ככל שאת מבינה טוב יותר שזה אפשרי ולא מחויב, ככה את חובה את זה יותר כאפשרי ולא מחויב. אבל יש פה גם שהתחושות שלך משנות את ההבנה שלך. אם נגיד מפומה?
כל התהליך הוא שהתחושות שלך, המצב שלך עייף, לא עייף, טוב לך, לא טוב לך. זה השאלה שלה, היא אומרת, כן, אבל מי החליט? באיזשהו מקום אתה מן, אתה לא רק איזה משהו קבוע, אתה משהו שמשתנה. מה זה, היא שואלת, אבל זה מה שהיא שאלה, היא שואלת, ובמי תלוי מה אני אבין? זה השאלה, ובמי תלוי מה אני אבין? בסדר, שנייה, אז רגע, אתה רואה את התשובה, התשובה היא כמה הבנה. אם את ממש מבינה שזה לא מחויב, אז את ממש חווה את זה כאפשרי. אבל אז את פחות... אני עדיין חווה את הרצון, אני עדיין חווה את הרצון. נכון, נכון. נכון, השאלה בעוצמה. נכון. נכון, השאלה בעוצמה. אם את ממש... ככה אכפת לי. נכון, נכון. אבל ככל שאת פחות חושבת שזה מחויב, ככה את פחות סובלת בגלל זה, אבל את גם פחות מאושרת מזה שיש לך את זה. אם אתה לא סובל מזה שאין לך, אתה גם לא שמח מזה שיש לך. כדי שתשמח ממשהו, מרחוש חדש, אתה צריך לרצות אותו, אתה צריך לחשוב שהוא מחויב. כי אם לא אכפת לך שיקרו לך אותו, גם לא אכפת לך שיתנו לך אותו, נכון? הגיוני זה אותו סקאלה. אם אתה רוצה את, את הטוב ואת הרע, אז אתה מזדהה עם הנפרדות. מזדהה עם הנפרדות, יש לך יותר טוב, יותר רע, אבל יש לך גם עלויות. יש לך יותר הנאות, ויש לך גם יותר עלויות. ואם אתה מזדהה עם האחדות, אז אתה... ואם אתה גם לדם במינונים, אז יש לך גם לדם. רגע, ואם אני מסיים לאחדות, מה? כאילו, אם אני מסיים לאחדות... אז אין לך את הטוב ואת הרע. יש את הטוב ואת הרע. יש כאילו... יש לך תחושה אחידה, תחושה אחידה. לא אגיד נדישות, אל תגדיר אותה. תחושה אחידה, לא אגיד נדישות. זה מה שהייתי שואל. יש לך תחושה שאין בה טוב ורע. תנסי לדמיין, לא מצליחה. אבל אין בזה טוב ורע. אפשר להגיד שרע לך, אפשר להגיד שרע לך. אפשר להגיד שרע לך, ואת לא יודעת שרע לך. אפשר להגיד שטוב לך, ואת לא יודעת שטוב לך. אבל זה אותו דבר, זה לא משנה. אם את לא יודעת מה את מרגישה, אז זה לא משנה מה את מרגישה. אני לא חושב שזה אדישות. זה לא קשור אדישות, כי אדישות... זה לא קשור. אני גם לא מסכים, כי אדישות זה חוויה מצומצמת. אבל בהתחלה, כשמתחילים להתקלף שם ולהבין יותר, אז חווים את זה כי חושבים שזה אדישות. באופן יחסי למה שקורה פה, זה נקרא אדישות. אבל כשאתה שם, זה לא אדישות. כן, זה מלא יותר, נכון. לא אתה מלא יותר, זה לא אדישות. אדישות זה חוויה מוגדרת. ואני חוזר אותו פעם. רגע, ואז שאלת המפתח, מה שהיא שואלת, נכון, אתה רוצה לשאול, אז במי תלוי, מה אני מבינה? אם הכל בסופו של דבר זה כמו חולטה צהובה וחולטה צהובה, אתה רוצה לקרוא חולטה צהובה, אם אנחנו צריכים להגיע לזה, כאילו. כן. מה, איך אני בוחר בך, מה אני אעשה ככה, סתם? לתשובה הזאת אני אענה לך אחר כך. עכשיו בוא נמשיך איתך. את שואלת... זה לא רק במי תלוי מה אני מבינה, אלא שגם ההבנה היא יכולה, היא משתנה כל הזמן. יש גם, זה מבוסס על זיכרון, והזיכרון משתנה. לא בהכרח, לא נכון, לא נכון. נגיד שכן, בסדר? אבל הבנה, את יכולה לדעת שלוש חתיכות מידע ולהבין אותם יותר טוב מאשר אם את יודעת אין סוף. יכול להיות שאם תשכחי את כל מה שאת יודעת. את יודעת מה יקרה לך אם תשכחי את כל מה שאת יודעת? תביני הכי טוב את האחד. תדעת את זה? כי אם תשכחי את הכל, אז מה יישאר? יישאר רק דבר אחד, נכון? אז תהיי באחדות. ראית, זה אולי יש יחס הפוך אפילו. יכול להיות שכשאת זוכרת יותר נפרדות, את גם פחות מבינה את האחדות. אפשר לצאת לזה פה. עכשיו, השאלה אני שאלתי, אז במי תלוי מה אני מבינה? אז התשובה היא, תלוי מי את. אם את זה האחדות, אז זה לא משנה במי תלוי מה את מבינה, זה לא משנה מה את מבינה, זה הכל אחד. אז אין שאלה במי תלוי מה אני מבינה. אם את זה... עכשיו, אם את זה התודעה שלך, אז יש לנו פה שתי אפשרויות. מהצד ש... הכל כרצונך כאלוהים, שאלוהים יצר את הרצון של עצמו, אז באח זה תלוי. מהצד שהרצון של אלוהים נוצר מעצמו נגד רצונו, אז זה לא תלוי באף אחד. ומהצד שאת גם וגם, זה תלוי גם וגם. תבינה? זאת פעם תלוי בארבע אלה. כאילו, ככל שתביני יותר טוב שזה, כאילו, החוויה שאת חווה את השאלה עצמה, היא עצמה תלויה בהבנה שלך. כאילו, אם את מבינה שזה אחד, את לא חווה את השאלה. אם את מבינה שהכל נוצר מעצמו נגד רצונו של אלוהים, אז אין לנו פתרון. אם אנחנו מבינים שזה הכל כרצון של אלוהים, אז הכל זה עכשיו, אז כל מה, אז הכל מה שקורה זה מה שאת רוצה. תלוי עוד פעם, עם מי את בתוך הארבע. זאת התשובה. את הנושא הזה הבנו? אז אתם סיכום, מה אתה הבנת? לגבי השאלה, האם התחושות הרגשיות, האם המשפיעות על ה... האם הן תלויות בגוף או לא? מה הבנו? שזה יש הזדהות. עניין של הזדהות. כל שאני פה בלשים. יותר מזדהים הגוף. כנראה, כן. עכשיו, ומה עוד הסברנו? אבל השאלה מה אני אעשה עכשיו? נגיד, אני קראתי שאומגה 3... אבל גם בן אדם שמזדהה, אבל גם בן אדם שמזדהה עם הגוף, גם הוא הרבה פעמים יגיד, אני מוכן להיות חולה עד סוף חיי אם אני אהיה מאושר עד סוף חיי.
גם כשאתה מזדהה עם הגוף, אתה עדיין מזדהה יותר עם הנפש, כי הוא אומר לך, תקשיב, מה אתה רוצה? נותנים לך שתי אפשרויות. אהבה לנצח, או בתמורה זה גוף סובל, או גוף בריא והנפש סובלת. מה היית לוקח? את הנפש, נכון? זאת אומרת שגם כשאתה מזדהה עם הגוף, עדיין אתה מזדהה יותר עם הנפש. סתם, שתזכור שיהיה לך את זה בממורי. למה? אם עכשיו אומרים לך, מה אתה רוצה? אין, אם הגוף חולה, אז אני לא... נגיד שאתה מחפש, אבל נגיד שאתה מחפש אהבה. אומרים לך, אהבה, ויחב לך הרגל, או לא יחב לך הרגל, ואין אהבה, מה אתה לוקח? בתיאוריה כן. מה בתיאוריה? מה? אתה אומר כן, כי זה ממלא אותי מבפנים. הגוף בסדר, ושנינו יודעים שאם יש לך אהבה, אז פחות כואב לך הגוף. אם כואב לך הגוף, זה לא צריך לקיים לך אהבה. כי אתה עדיין רוצה יותר את האהבה הפנימית מאשר את ה... בן אדם בלי ביטחון עצמי, ובלי זה יהיה מוכן גם להיות נכה אם תיתן לו את הביטחון עצמי. אני אגיד, אני מוכן להיות נכה, אבל שבת את יסד גלגלים, אם תיתן לי בתמורה ביטחון עצמי ושמחת חיים. כי זה רק טריגר. הגוף, הרכוש הוא טריגר, והגוף הוא טריגר, והתודעה היא טריגר. זה הכל טריגרים ליחס הראשון. ובסוף, איך תחליט אם לקחת את האומגה 3 הזה או לא? לפי כמה שאתה מזדהה. לפי כמה שזה חשוב לך. תראה, אם לא הייתה לך בעיה של משאבים, לא היית שואל, נכון? לא. אם לא היה לימי... מה? איזה משאבים? משאבים לקחת, מה בעיה? לא, משאבי, זה יכול להיות משאבי זמן, משאבי כסף, משאבי לא משנה. אבל זה סתם. אם לא היית מוגבל... אה, מבחינת אם... אבל אין דבר כזה סתם, אז מה אם זה סתם? תראה, אם מבחינתך אם זה בעל... אבל זה גם סתם אולי לאכול. תראה, אם אתה רוצה לדעת את החשיבות של הדבר, החשיבות של הדבר, זה לפי כמה שאתה מזדהה עם הגוף. ואם אתה רוצה לדעת אם לקחת את זה או לא, ויש לך משאבים מוגבלים, נגיד, אז אתה בודק מה חשוב לך יותר. לא משנה, אבל אם אתה... אתה המוח שלך לקלוט יותר. אם שיש לך, אנחנו גם... אבל תהיה יותר בריא. מי יודע, מי יודע. אבל תהיה יותר בריא. אה? אבל תהיה יותר בריא. טוב, אוקיי. מה אתה רצית לשאול? הוא רצה לשאול. בהקשר הזה? אני רציתי לסבך את הסיפור. אולי כדי להמשיך את המסע. תסבך, תסבך. מה? מה? פוג, נסתדר. אז בוא נסביר, בוא נסביר. אם בפוקוס של נתתם, אני אומר את זה בהשוואה... דבר איתי, דבר אתה, עליי. בהשוואה למה שאני מבין לזה אוכל, אתם נתתם את הפוקוס בכלל על ההזדהות עם החוויה של הגוף, אבל יש משהו אחר שלפחות אני חושב לי שההתמקדות בו החשובה, שיש לאוכל השפעה על התפקוד של הגוף שלנו. כאשר התפקוד הזה נפגע, אז ברמה מסוימת, זאת אומרת, זה לא שאוכל ייתן לך את האור של הילה, אבל ברמה מסוימת התפקוד של הגוף נפגע, הוא מערער על האיזון שלנו. ואז גם... מי זה שלנו? איזון שלנו של מי? של הנפש. כן, ואז גם... נכון, הכל תלוי, אבל אם יש את המסגר... אז גם השכל לא כל כך תלך אותנו לחשוב... כשאתה אומר אתה לא יכול, תגיד לי שאתה, תגיד על עצמך. לא, לא, אתה חייב לדייק. אני לא מתכסה לך. לא, לא, תקשיב, תקשיב, תקשיב. אתה אמרת, כשהגוף נפגע, אז אתה לא יכול להתרכז במשהו כזה, נכון? אני אומר שה... כל מה שאני בא להגיד, שתדבר בשם עצמך, מה אני מתכוון לומר? רגע, לא, אני רוצה לחדד, אני רוצה להגיד. אז שמי אני רוצה... לא, בדיבור, לא, ברור שאתה מדבר בשם עצמך. אבל בדיבור, כשאתה אומר, תגיד, כשאני חולה, תגיד, כשאני חולה, אז אני לא יכול להתרכז. אז המוח שלי מוטרד. אל תגיד אתה. אולי כשאני חולה אני יותר מרוכז. אני, אולי כשאני חולה אני יותר מרוכז. מה אתה יודע? לא, כי אתה מגבלת את זה כלימית, אתה צמצמת, אתה אמרת, כשככה, אז ככה. אבל אתה יודע את זה מניסיונך האישי. אני מדיסקוטק בנו. זה לא, אבל אתה אמרת, אתה כאילו דיברת באופן כללי, לא צריך לדייק בדיבור. לא, זה ברור, אני אבל רוצה שנייה, אבל כשאתה מתאר מצב, כשאתה מתאר מצב, צריך לתאר אותו בצורה מדויקת. כשאנשים מבינים. תקשיב, לא, אני רוצה להסביר. אני מבין מה אתה אומר. סליחה, כשאתה מתאר מצב, אם רוצים להגיע לחקר האמת, צריך לתאר את העובדות בצורה מדויקת. עכשיו, שנייה, אני רוצה להסביר. כשמישהו אומר, כשקורה לך ככה, אז אתה ככה, הוא בעצם מדבר בצורה כללית. הוא אומר, זה החוק של החיים. אם אתה, יכניסו לך את היד לאש, אז אתה תשרף. הוא בעצם אומר את זה בצורה של חוק. עכשיו, זה, יכול להיות שזה נכון, אבל כשאתה מדבר פה, אתה מדבר בעניין אינדיבידואלי. תגיד, כשאני ככה, אז אני ככה. כי אל תדבר את זה בצורה של, כשככה, אז אתה ככה.
כי אתה ככה, זה כבר אמרת שכולנו ככה. אתה מבין מה אני מתכוון? כאילו תזכור שכל מה ש... אני לא אמרתי שהתכוונת, אמרתי שבדיבור... אני אסביר לך למה. כי הדיבור מצטייר בצורה מסוימת, ולדעתי אתה גם איכשהו קצת התכוונת, כי עובדה בחרת להשתמש במילה הזאת. שאמרת, כשאדם סובל בגוף, אמרת, אם אתה סובל בגוף, אז אתה לא יכול להתרכז. ועכשיו התכוונת לעצמך, נגיד. אבל בדיבור צריך לדייק, כדי שיהיה מדויק. עכשיו תמשיך. זה, הבנתם את הנקודה? כשמישהו מתאר עובדה, אומר שככה, אז אתה ככה. עכשיו, לא שהוא התכוון אליי, אבל הוא הציג את זה כאילו כעובדה. אבל מי אומר שזה נכון? אוקיי, תמשיך. אז מה אתה אומר? שכשהגוף פגוע, אז אתה קשה לך להתרכז. אז אמרת, אז המוח תמוד. שההשפעה של ה... של איזה אוכל אנחנו נכנסים לגוף שלנו ובאיזה כמות משפיע על התפקוד של הנפש, של הטכניקה לתפקוד של הנפש. והדבר משפיע על הכל. על כל מה שערך, אז זה נכון? מי שנתן לי לאכול דייה. אבל אם אתה מזדהים הנפש... רגע, חברית. מי שנתן לי פעם אחת, אז בואו לא ניתן לבן אדם לאכול מלך, כי זה לא אוכל, אבל אני קודם פעם אחת לאכול חיל, ובאמת בטוח שאני הולך מאוד מאוד נהנות. כי התחיל בשבילי זה משהו שתראים מורדים, הכל סבל במה, ואכלתי את זה, מאוד נהנית, יש לזה נרקם מאוד מאוד מוזר, ויותר כזה מעניין. לא, לא, זה הסיבה. אבל של שעתיים, הגוף שלי רצה להוקיע את החוויה. את החוויה והגוף, זה היה היום ונורא. עד כאן אנחנו מסכימים. ברמה שכאילו התחלתי איך להקיד זה, כאילו הולכתי לסבול את החום שזה יצא, את תחושות הלא נורמליות שזה יצא. אז. אז מה זה אומר? זה אותו דוגמה, כלומר. אני מסכים איתך, זה לא סותר שום דבר מה שאמרתי. ברור, זה רק מחזק, נותן את זה. יש מלא אנשים, יש מלא אנשים ביהדות, שכשהם קפצו לאש ונשרפו, הם חוו את החוויה רוחנית שמלא אנשים מקנים בהם, שאמרו, הלוואי שאני הייתי מת על קידוש השם כמוהו. כן. כי הוא הגיע לעוצמה רוחנית כל כך גדולה של מסירות ודבקות ומשמעות, שזה היה לו שווה את הכאב. כמו ג'יהאד. לא, כן, אני אומר לא, אבל בוא נגיד שזה נגיד מוות איתי, לא, לא, נגיד שבג'יהאד הוא נגיד לא חווה בו זמנית את זה. יש מלא אנשים דתיים ורוחניים שלמען המשמעות, הכאב פיזי הוא שווה להם תמורת המשמעות הרוחנית שהם חווים. יש להם בעצמאות עם תוכנית כזאת. נכון, נכון, נכון. כשאתה מסגף את עצמך, כשאתה מסגף את עצמך, נגיד אנשים דתיים נגיד, שהם צמים, נגיד לדוגמה, הרבה פעמים, אז ככל שהצום נהיה יותר קשה, ממש הגוף שלהם גמור, אבל הוא חווה כזה מתיקות, כזה הוא חווה שהוא מלאך, שהוא מחובר לאלוהים. עכשיו זה נכון, השאלה היא, אבל זה תלוי בבחירה שלך, איך אתה מסתכל על הדברים. אני מסכים עם מה שאמרת, אבל עוד פעם, זה תלוי במשמעויות שאתה נותן לדבר. אם לדוגמה, נגיד, אתה, נגיד, יש לך אהבה, ונגיד, כואב לך הגוף למען האהבה שלך, אפילו אתה חווה את הכאב כדבר כיף. אתה אומר, אתה כאילו חווה את זה כסוג של ביטוי של אהבה. אתה מבין מה אני מתכוון? אני חושבת שאולי אני רוצה להגיד משהו אחר. לא, לא. אוקיי, אוקיי. לא, אם את חושבת שיש שאלה אחרת, תשאלי אותה, לא משנה. לא, אני חושבת שהבנתי ממנו שהוא רוצה לשאול משהו אחר. אפשר לנסות להגיד מה. אם את חושבת שיש שאלה אחרת, אז תשאלי אותה. לא, אני רוצה להגיד מה שהבנתי ממנו, אני חושבת שהוא שאל לי בעצם לאוכל, יש יכולת השפעה לתודעה. אז הסברנו. גם אם כן וגם אם לא, זה לא עוזר לנו בשום דבר, כי גם אם תזדהי רק עם התודעה שלך, זה עדיין לא פתר שום בעיה, זה לא הבנת את הבסיס הזה. לא. אם עכשיו אין לך גוף, יש רק תודעה, מה, המצב מושלם? אפילו יותר גרוע. לא. אפילו המצב יותר גרוע, למה יותר גרוע? אם יש לך גוף, עוד הגוף מסיח לדעתך. נגיד שבן אדם מדוכא שהוא לא יודע על המשמעות החיים, למה הוא לא חווה את הדיכאון הגדול? כי עוד הגוף מעסיק אותו, לך תאכל, לך תשתה, כואב לי, אכלו לי, שתו לי. אבל אם אתה תהיה בריא, אתה יכול להיות בדיכאון עוד יותר גדול מזה שאתה לא יודע מה משמעות החיים. כי עכשיו הגוף לא מפריע לך יותר. זהו. לא בריאות. כולכם יודעים את זה שהרבה פעמים כשהגוף בריא, אז פתאום הרקנות הפנימית הנפשית עולה גודלת. כשיש כסף כאילו, ממש, ארגזים של כסף. נכון. בהוליווד, במה יש את החיים כאילו יכול... אז הרקנות עוד יותר גודלת. אז עוד הם פתאום עושים סמים ואלכוהול ועושים כל מיני דברים מטורפים. אתה אומר, מה? למה אתה עושה את זה בכלל? אליעד, לא אמרת להשפיע על הבריאות. להגיד שלפעמים כשהגוף בריא, אז הנפש עוד יותר סובלת, כי הגוף עוד עושה לך הסחת הדעת.
תראה, נגיד שבן אדם כואב לגוף, הרבה פעמים הוא הולך לעבוד, והוא לא מרגיש את הכאבים של הגוף. זאת אומרת, הרכוש מסיח את דעתו מהגוף. אבל לפעמים כשהגוף שלך, כשהנפש כואבת, מי מסיח את דעתו? הגוף והרכוש. נגיד שבן אדם בדיכאון, וכואב לו הרגל, אז הוא בכלל, אז הוא הולך לעבוד ועוד יותר שוקע בזה. זאת אומרת שלפעמים אם אין לך בעיות עבודה, ואם אין לך בעיות בריאות, אז אתה בדיכאון עוד יותר גדול מהבעיות הנפשיות.